רגע מאוד מאוד משמעותי היה שסיפרנו. אנחנו עברנו תהליך, שני תהליכים. התהליך הראשון כשל די בהתחלה, הכל בסדר, אבל כל כך חיכינו כבר לספר לאמהות שלנו, להוציא את זה. זה היה ביום העצמאות, שעברנו אימא כזה, עברנו בית, ואחד הרגעים הכי מרגשים שהיו לי נראה לי בחיים, לראות את התגובה של ההורים שחיכו כל כך הרבה שנים, וזהו, זה קורה. נכון. הדבר המאושר מאוד שמאוד זכור לי, זה הפגישה הראשונה שלנו עם הפונדקאית, שהיא כבר בהיריון מתקדם בחודש תשיעי, ואנחנו פעם ראשונה רואים אותה פייס טו פייס. לי זה היה מאוד משמעותי, כי אני מאוד הרגשתי, כל עוד אני לא רואה אותה מולי, זה לא אמיתי כזה, לראות אותה עם כל הילדים שלה ובעלה, זה היה רגע מאוד מאושר. היו כמה פעמים שהפונדקאית שלנו היו לה צירים, ולא היו בטוחים אם זה יסתיים בלידה או לא. אז הגענו לדעתי איזה פעמיים לבית החולים. פעם השלישית, כאילו גלעד העיר אותי ואמר לי שהבן הזוג של הפונדקאית התקשר ועכשיו יש ירידת מים. אני לא זוכר את הרגע הזה שהלכנו לבית החולים, הוא היה איזה 10 דקות נסיעה מאיפה שהיינו, ואמרנו, אוקיי, עכשיו זה הרגע. אנחנו הולכים לפגוש את הבן שלנו.